אז שלום, שמי גילי מהמרכז הארכיאולוגי של רשות העתיקות, ואתם על הרצאה של סדרת ערים מדברות. זאת העונה השנייה של הסדרה, והאמת היא גם ההרצאה המסכמת של העונה הזאת, בתקווה לעוד. היום תהיה איתנו דוקטור חגית טורגה, שתדבר על חריש, בתי חווה שנמצאו והתגלו ונחקרו ועדיין נחקרים לפני הקמת העיר חריש, העיר המודרנית. אז קצת על דוקטור חגית טורגה, מ-1994 היא עובדת ברשות העתיקות כחופרת חוקרת מיומה הראשון במרחב מרכז, חפרה רבות בעיקר ברמלה, באתרים השונים שמקיפים את רמלה. המומחיות של חגית היא קרמיקה איסלאמית קדומה, כמובן בעיקר גם של רמלה. אתרים נוספים שהיא חפרה וחקרה, קריית אתא, ראש העין, צור נתן, נען, מודיעין ועוד רבים כמובן. את הדוקטורט עשתה דוקטור טורגה על מבנה העיר רמלה במהלך התקופה האסלאמית הקדומה. בימים האלה היא עובדת על עיבוד ופרסום החפירות השונות שעדיין לא פורסמו, וביניהם גם החפירה הזאת שאנחנו נשמע עליה בחריש שעדיין לא פורסמה. אז חגית, בבקשה. הבמה שלך. שלום לכולם, שמי חגית, ואני רוצה להכיר לכם בעצם את חריש לפני היותה עיר. בשנת 2013, בחורף של השנה, יצאנו לחפירה באזור שהוא בעצם היה אזור בתולי, שמורת טבע יפהפייה, ממש אף אחד לא נגע בו וכמעט גם אף אחד לא הסתובב בו. ואחרי סקר מקיף שעשינו באזור, מצאנו ממצאים שבעצם זו החפירה אחת מהיפות שהיו לי עד היום, וממש ממש התענגתי מלהיות שם. בואו נתחיל קודם כל מהמיקום. למי שלא מכיר, זו חריש, זו עיר שהולכת ונבנית בימים אלה, יושבת מצד אחד על כביש 6, סמוכה מאוד לוואדי ערה, אזור שגבעות קורקר מאוד נוחות, גבעות גיר, סליחה, מאוד נוחות, עם צמחייה מאוד מאוד שופעת, כמעט כל סוגי צמחי הבר של ארץ ישראל נמצאים שם באזור שמקיף. ובמהלך החפירה מצאנו שני בתי חווה מאוד מאוד גדולים מהתקופה הרומית. החץ מסמן את המיקום של החיצים, מסמנים את המיקום של שני בתי החווה האלה. בית החווה העליון הצפוני יותר הוא רומי מהמאה הרביעית בעיקר, והתחתון יותר, הצמוד יותר למייסר, הוא בית חווה גם רומי, אבל הוא מהמאות הראשונה ותחילת השנייה לספירה, ותכף אני אספר לכם קצת גם על היישובים האלה. בית החווה הצפוני יותר, אנחנו רואים פה צילום אוויר שלו, אני תכף אכנס לפרטים שלו ואני אסביר, אבל אתם כבר יכולים לראות שהוא מוקף בקירות מאוד מאוד עבים, ומסודר באגפים של חדרי מגורים, וכמובן גם אזור של מתקני עבודה. גם בית החווה השני מסודר בדיוק באותה צורה, יש לנו אזור מגורים, אזור מלאכה, ואזורי מלאכה ביתית ומלאכה תעשייתית. נעבור לבית החווה העליון, הצפוני יותר. בית החווה הזה, אתם יכולים לראות בתמונות, בצד ימין, אפשר לראות את אגף המגורים, את החלוקה לחדרים, כמובן העץ מפריע פה, אבל יש פה עוד חדרים שנמצאים בפנים, וניתן לראות אפילו בחלק מהמקומות רצפות אבן ששימשו בתור הרצפה של החדרים. האזור הצפוני שלו מוקף בקיר מאוד מאוד דווה, וגם בו יש
חדרים ששימשו למגורים. החלק המערבי של אותו בית החווה, נתעלם רגע מהמתקן הזה, מהמבנה הזה, אני תכף אחזור אליו, מצאנו חלק מבית בד, שכולל את מתקן הפריחה, ומשקולת אחת מתוך הסדרה של המשקולות. האזור הזה שמצפון לו, נמצאים כל החדרים שבהם יחסנו את התוצרת החקלאית שיצאה מבית הבד. יש לנו פה תמונות של איך זה נראה כשזה התגלה במהלך החפירה עצמה, גם מתקן הפריחה, גם משקולת אחת מאוד גדולה, והנה אנחנו רואים את זה מהצד, עם יחידות המחסנים ששימשו לתוצרת. בתי הבד האלה, אתם יכולים לראות בצד ימין איך המפרחה עובדת, בעצם יש לנו אגן מאוד מאוד גדול, ועליו יש אבן שעומדת על צידה שבעל חיים, או אפילו בני אדם, היו מסובבים אותה בתוך האגן, וכך היו פורחים את הזיתים. אחרי הפריחה של הזיתים, הם היו עוברים למחבש המשקולות, מניחים אותם על אקלים מתחת למחבש, ובעצם המשקולת, אלה האקלים ואלה המחבש, המשקולות מורידות את המשקל של הקורה שסוחט את הזיתים שבין האקלים, והשמן היה ניגר לתוך האגנים האלה, ומשם היה נאסף ומוכנס לקנקנים ועובר בהתחלה לאחסון, אחר כך לשינוע לכל הכפרים בסביבה, לא רק תצרוכת מקומית. הנה שוב תמונה של בית הבד הזה מכיוונים שונים שלו, עם יחידות המחסנים שעוטפות אותו. לגבי המבנה הזה, המבנה הזה הוא שומרה עותמנית, כל השטח עצמו הפך להיות אזור של טרסות חקלאיות עותמניות, ובעצם הם אלה שגם פגעו במבנה עצמו, כי מן הסתם הוא היה הרבה יותר גבוה, אבל חלק גדול מאוד מהאבנים שלו שימשו לבניית השומרה, שגם היא נפגעה. מה שאנחנו רואים עכשיו זה רק את הנדבך התחתון, אבל השומרות האלה עומדות לגובה של כשני מטרים, ובעצם הם השתמשו באבנים מתוך האתר כדי לבנות את השומרה, ולכן מה שאנחנו מצאנו זה רק את הנדבך התחתון של הקירות, של החדרים והמחסנים וכל המבנה עצמו. במזל הם לא פגעו גם בבית הבד ובמשקולות, אם כי משקולת אחת כן הייתה משולבת בין האבנים שבנו את השומרה הזאת. מה שעוד נחמד באתר הזה זה שתוך כדי החפירה שלו מצאנו גם את המחצבות של האבן ששימשו לניתוק של האבנים שאיתם בנו את הקירות של המבנה עצמו. זאת אומרת, הם לא הלכו רחוק מדי, מאחר ומדובר באבן גיר מאוד איכותית, הם פשוט חצבו את הקירות שבהם, שאיתם בנו, את האבנים שאיתם בנו את הקירות של הבתים שלהם, ממש באתר עצמו, אחרי זה כיסו את זה ובנו מעל. חלק מהממצאים שמצאנו בתוך המבנה הזה היו גם מטבעות, ובעצם יש לנו תאריך ממש ממש טוב שלו. המטבעות הראשונים שלו, הקדומים ביותר, הם מטבעות של קונסטנטינוס הראשון. המטבעות המאוחרים ביותר הם מטבעות של קונסטנטינוס השני. כלומר, אנחנו יודעים שהאתר משמש תקופה מאוד מאוד קצרה יחסית, בחצי הראשון של המאה הרביעית לספירה. המטבעות האלה יפורסמו כמובן בדוח הסופי, הם לקוחים ממש מתוך החדרים ומהאזור של בית הבד שהתגלה בשטח הזה. אנחנו עוברים עכשיו לאתר הדרומי יותר, האתר שגם הוא רומי, אבל רומי קדום יותר, מאות ראשונה ושנייה לספירה. אנחנו יכולים לראות בעצם שגם פה יש לנו חלוקה לאגפים. האגף הזה
אתם רואים את החלוקה לחדרים משמש ליחידת מגורים, יש לנו אגף שמשמש לתעשייה ביתית או בישולים, מטבח, ויש לנו אגף נוסף שאני תכף אתמקד בו גם כן, והוא ממצא ייחודי שלא מוכר לנו מחפירות כפריות מהתקופה הרומית, ותכף אני אתעסק גם בזה במיוחד. נתחיל מהמבנה של המגורים. אגף המגורים מסודר בחדרים חדרים בצורת אל הפוכה כזאת, ובין החדרים ישנן אבנים שניצבות לאורך, ואתם יכולים לראות גם את סף הכניסה שעובר בין חדר לחדר. החדרים עצמם מרוצפים באבן, והבנייה עצמה היא שוב מאבן מקומית שנלקחה גם כן ממחצבות שנמצאות באזור המאוד מאוד סמוך לאתר המגורים עצמו. כנראה שגם האתר הזה היה בבניית אבן לגובה גבוה יותר. הפגיעה של האתר הזה היא גם פגיעה, יש בעצם שתי פגיעות, גם רומית וגם פגיעה מודרנית יותר על ידי הטרסות של הקקל, שבחלק מהטרסות גם משולבות אבנים שכנראה מקורם באתר הזה, וייתכן כי הם פשוט נלקחו על ידי העובדים שסידרו אותם בשנות ה-50 כחלק מהטרסות החקלאיות. על גבי הרצפות של החדרים האלה מצאנו כמות מאוד מאוד גדולה של חרסים, שברי כלים, ממש כלים שלמים, שאחרי הדבקה במעבדה, רפאות, אפשר לקבל כלים שלמים לגמרי, שהיו ממש מפוזרים בכל החדרים של האתר, וזה מעיד על נטישה חפוזה. האנשים שחיו באתר הזה לקחו מעט מאוד דברים, כמה שיכלו לקחת, בעיקר כסף וחפצים אישיים חשובים, והשאירו את כל כלי החרס ואת כל מכשירי העבודה שלהם במקום, ופשוט נמלטו. על הסיבה להימלטות הזאת אני תכף אדבר. בחדרים האלה התגלו גם כמות של מטבעות, ויש לנו מטבע של אספסיאנוס מתקופת המרד הראשון. עכשיו, הדבר הזה מאוד מאוד חשוב לנו, מכיוון שבזיהוי של האתר, או הניסיון לזהות את האתר, ההיסטוריה שלו בתקופת המרד הראשון חשובה לנו מאוד. אצל יוספוס נזכר הציטוט הזה, בשנת 66 לספירה החלה תגרה בין יהודי קיסריה ליוונים שיושבים בעיר. הוויכוח היה בעיקר על מי שולט בעיר, ומה לעשות, היוונים ניצחו. היהודים שהפסידו באותו ויכוח שהתפתח לממש קרב, עד כדי כך שהמושל נאלץ להתערב, לקחו את ספרי התורה, וכתוב לנו שהם יוצאים אל נחל נרבטה, 1% עכשיו, פה מאוד חשוב, יש פה בעצם יש פה שלושה דברים שהם חשובים לנו מבחינת הזיהוי. קודם כל נרבטה, נחל נרבטה נמצא מדרום לאתר שחפרנו, 1%, זאת אומרת נרבטה אחוזה, היא לא עיר, היא לא ישוב, היא אחוזה, והיא 1%, זאת אומרת שיש כמה, ומאוד יכול להיות שמה שאנחנו חפרנו, היא 1% האלה של אותם יהודים שיושבים בקיסריה, ומחזיקים אחוזה כפרית במרחק 60 ריס מהעיר שבה הם מתגוררים. עכשיו, 6 ריס זה בערך 12 קילומטר, והמרחק בין קיסריה לחריש הוא 14 קילומטר. אז מאוד יכול להיות שאחת מהאחוזות האלה, זו האחוזה שאותה אנחנו חפרנו. ולכן המטבע של אספסיאנוס שמצאנו בחפירה, הוא מאוד מאוד חשוב. מה שעוד חשוב זה שאנחנו
בניגוד לאתרים אחרים שנחפרו, מצאנו גם את ההמשך של היישוב, זאת אומרת, יש לנו מטבעות של אדריאנוס, כלומר, בניגוד למה שמקובל במחקר עד היום, שאחרי המרד הראשון, המרד הגדול, הרומאים כובשים את אזור נרבתא ומחריבים אותה ומחליפים את האוכלוסייה, ובעיקר יושבים שם הנוכרים, המטבעות של אדריאנוס שאנחנו מצאנו, בעצם מעידים על כך שהיישוב ממשיך אל מרד בר כוכבא. התקופה הזאת היא תקופה שהיישוב היהודי הולך ומתמעט, אבל בעצם זה גם נותן לנו את ההסבר ללמה אנחנו מוצאים את כל כך הרבה כלים בשכבת נטישה כל כך גדולה על גבי הרצפות. פשוט תקופת מרד בר כוכבא, הרומאים מתקרבים לאזור נרבתא שהיא כבר לא מחוז נפרד, נרבתא היא מחוז נפרד רק מהתקופה הפרסית ועד המרד הראשון, אחרי המרד הראשון, המרד הגדול, הרומאים מספחים אותה אל מחוז קיסריה, אבל אנחנו רואים שחלק מהאחוזות לפחות ממשיכות עם אוכלוסייה יהודית עד למרד בר כוכבא. זה שמדובר ביהודים אין לנו ספק, והממצא החשוב שמעיד על זה, זה מקווה הטהרה. אנחנו רואים פה בצד ימין של המסך את הירידה לתוך המקווה, זה חלל חצוב בקרקע עם מדרגות שיורדות אליו, ובצד שמאל את המקווה עצמו עם הטיח, האזור שבו אנשים טבלו, זאת אומרת סממן מובהק שמדובר באוכלוסייה יהודית. אנחנו עוברים עכשיו לאותו מתחם מסקרן שאמרתי לכם שנגיע אליו, ומה שיש לנו כאן זה שני דברים מאוד מאוד ייחודיים. קודם כל, אתם רואים בצד שמאל איפה שהסמן שלי את האבן הזאתי עם החור המפולש שעובר לכל אורכה ומערכת ניקוז שיוצאת החוצה, רבותיי, שירותים. זו פעם ראשונה שאנחנו נתקלים בשירותים במקומות באחוזה כפרית, לא בעיר, ואנחנו רואים שיש פה ממש הקפדה, ובצד השני שלה יש לנו קיור שעשוי מטיח. אם אנחנו נתמקד בזה, הנה אנחנו רואים פה שוב פעם את אותו בעצם אסלה שאנשים ישבו עליה, מערכת הניקוז שמוציאה את כל התוצרים שנשפחים לחצר של המבנה, והאגן הזה, האגן המטוייך, עם נישה כזאת כדי שכל הלכלוך יוכל להצטבר בה, ואפשר יהיה לנקות אותה. עכשיו אנחנו עוברים למשהו אחר, שהוא מסקרן לא פחות, וזה אותו מכלול שנמצא פה, החור הזה, שאנחנו רואים כאן. כבר בתחילת החפירה אנחנו שמנו לב שיש לנו פה הרבה מאוד עדויות ליישוב הלניסטי מתחת. אמנם כל היישוב שיש לנו למעלה הוא רומי, מאות ראשונה וראשית שנייה לספירה, אבל מצאנו הרבה מאוד שברי כלי חרס ודברים שהעידו על זה שיש לנו בעצם גם משהו הלניסטי מתחת. וכשהתחלנו את החפירה באזור הזה, מצאנו איזושהי סתימה, ואנחנו יכולים לראות פה את הסתימה הזאת, ככה זה נמצא בהתחלה. בהתחלה חשבנו שמדובר באמבט ישיבה. אמבט ישיבה זה סוג של מקלחת, קיים גם היום, שיושבים בו ומתרחצים, שמים את הפח על יד עם המים, רוחצים את כל הגוף בישיבה. ככה הוא נראה במבט ככה יותר מלמעלה, ואז התחלנו לחפור אותו. ובמהלך החפירה אנחנו פתאום רואים שזה לא שתי מדרגות כמו באמבט ישיבה, אלא מתחילות להתפתח עוד ועוד מדרגות, וביניהם יש סתימות. המשכנו לחפור את זה,
ותראו מה קיבלנו, גרם של 8 מדרגות שיורד לעומק האדמה, מדרגות חצובות להפלי, שיורדות אל עומק האדמה, בקצה שלהם הייתה סתימה נוספת, ולאחר שפרקנו את הסתימה הזאת, גילינו קודם כל את אגן הבזלת הזה, שהיה סמוך מאוד לאותה סתימה, ואחרי שהסרנו את האגן וחפרנו שם את כל האדמה מסביבו, גילינו מערכת של חדרים, תת-קרקעים, שככה הם נראו כשמצאנו את זה, כן, אתם רואים את ערמת האדמה שכיסתה שם את הכל, אבל אחרי ניקוי זה נראה ככה, אנחנו מדברים על 4 חדרים, אולמות תת-קרקעיים, עם מעברים ביניהם, עם נישות ששימשו לנרות, כדי שאפשר יהיה להעיר בפנים, ופה אנחנו רואים את זה נקי, אבל לפני הניקוי זה היה עם כל אלה, כל כלי החרס שהתגלו בפנים. בעצם מה שאנחנו מדברים כאן זה לא על מערכת מסתור, אלא על מערכת אחסון, ותקופתה התקופה ההלניסטית. עכשיו, בתקופה ההלניסטית אין לנו הרבה מאוד עדויות על מי יושב באזור. אנחנו יודעים שגם הורקנוס וגם ינאי, החשמונאים, כובשים את האזור הזה, ובעצם הם מגרשים ממנו או מכריחים להתגייר את כל האוכלוסייה הנוכרית שיושבת בו. הידיעות על האוכלוסייה הזאת הן מאוד מאוד קלושות, אנחנו משערים שמדובר ביתורים, ואותם יתורים חלקם באמת התגיירו, אבל חלקם הגדול פשוט ברח לצפון הארץ, לכיוון מה שהיום התפר בין ארץ ישראל ולבנון, ועברו לחיות שמה. ומאחר ומדובר פה באוכלוסייה נוכרית, לא יהודית, בתקופת הבית השני, כשהיהודים באו והתיישבו באותו אתר על גבי השרידים הקדומים שהיו בו, הם חסמו את כל המערכות התת-קרקעיות עם הקרמיקה שהייתה בתוכם, כיוון שזה היה תמה, זה לא היה יהודי, ולכן הם תרחו לאטום את זה לפחות ב4 מקומות. הנקודה הבאה שאנחנו נעבור עליה כרגע, זה אזור המטבח, בית מגורים, בית אחוזה כזה גדול, שיש לו גם שירותים, צריך גם אזור לבישול, וגם באזור המטבח אנחנו מצאנו כמות גדולה מאוד של סירי בישול, מרוסקים אמנם, אבל הם היו שלמים כשאותם אנשים תושבי האתר ברחו בתקופת בר כוכבה, בתקופת המרד, ומצאנו את סירי הבישול שוכבים באדמה אחד ליד השני, ולצידם גם מתקנים ביתיים כמו אבני הריחיים. הריחיים האלה, ריחיים רבועות או ריחיים אולינטיות, שימשו לתחינה של קמח, כך שבעצם אנחנו יודעים על לפחות אחד מהגידולים שהיו שם באזור, ואם אנחנו נסתכל על הציור הסכמטי, ככה בעצם השתמשו בהם. יש לנו פלטה גדולה מאוד, שטוחה, תחתונה זאתי, ועליה הריחיים, שבאמצע יש מגרעת שלתוכה מכניסים מקל עץ, שבצד אחד מעוגן בקיר, ובצד השני באזור הזה מסובבים אותו הצידה לשני הצדדים, וכך תוכנים את הקמח, את החיטה לקמח. עוד דבר שגילינו על יד, וגם הוא שייך לתקופה ההלניסטית, לצערי הוא נפגע קשות על ידי הבנייה המאוחרת יותר של התקופה הרומית, מה שגילינו זה שרידי מדרגות שירדו לעוד מערכת תת-קרקעית, מערכת שכנראה הייתה מפוארת מאוד, אנחנו יכולים לראות פה את המשקוף כניסה לתוך המערכת הזאת, אפשר לראות גם את הדברים שמצאנו סביבה, אם זו אבן סף גדולה ויפה שנמצאת, שהייתה זרוקה לצידה, אבן שסוגרת, ואפריז, שבר של אפריז, זאת אומרת המשקוף העליון, כל אלה מעידים
על עושר מאוד מאוד גדול של המבנה ההלניסטי שהיה מתחת לכל האתר. כמובן שמה ששרד ממנו זה רק המדרגות והדברים האלה. בצד המערבי של האתר מצאנו עוד שתי יחידות שהשמאלית מביניהם, כן, זאת היא מערכת אחסון תת-קרקעית לתוצרים, ולצידה המערכת הזאת שהיא בעצם נשענת על מחצבה קדומה, צד אחד חצוב בצורת מדרגות לכיוון צפון, והצד השני חצוב ובנוי בצורת ספסלים לכיוון דרום. פה אנחנו רואים את זה, זה הדרום, זה הצפון, אנחנו יכולים לראות איך זה החציבה, ועל גבי זה הבנייה. נעבור לעוד שקופית אחת שרואים יותר טוב. בשמאלית אנחנו מסתכלים לכיוון צפון, בימנית אנחנו מסתכלים לכיוון דרום. אפשר לראות גם את השרידים של המחצבה הקדומה ששימשה לאבנים של המבנה, ועל גביה את הבנייה הזאת של הספסלים. אין לנו איזשהו רעיון למה זה שימש. חשבנו בהתחלה שאולי מדובר פה באיזשהו סוג של מבנה ציבור, אולי אזור התכנסות, תרצו, אפשר לקרוא לזה מין חדר של פעם, אזור ללימוד תורה. אין לנו עדויות לזה, לא מצאנו שם שום ממצאים. לצערי אנחנו נסחפנו קצת בהשערות שלנו, כי אין לנו גם ממצאים של קרמיקה, אנחנו אפילו לא יכולים לתארך את זה, אם זה הלניסטי או שזה רומי קדום, אבל זה אחד הנקודות היותר מסקרנות שהיו לנו באתר. אין לנו כרגע פתרונות, אם למישהו יש איזשהו רעיון למה זה יכול היה לשמש, אנחנו נשמח מאוד לתגובות. הנה עוד נקודה שאנחנו רואים בה את המבנה מתקנים הלניסטיים שבעצם שולבו. אנחנו רואים פה מתקן עגול עם עמוד מרכזי, אולי קולומבריום, ששולב בתוך הבנייה הרומית, ובעצם החלק שלו הזה שרד, אבל שאר כל החלקים האחרים של המבנה, כולל החלקים הגבוהים שלו, פורקו לגמרי על ידי המבנה הרומי שישב מעליו. מעבר למבנה עצמו, באזור שמסביבו מצאנו עוד עדויות לחיים של אותם תושבים שישבו באותו בית אחוזה. יש לנו פה ספלולים יפים כאלה ששימשו לקטישה של צמחי מאכל כתבלינים, עד היום יש שם הרבה מאוד תבלינים שצומחים. אנחנו רואים פה גת, משטח הדריכה, בור האיגום, זאת אומרת שגידלו שם גם גפנים, ויין היה חלק מהתוצרת של האתר. יש לנו פה מבנה קטן ששימש לאחסון של קנקני היין אחרי שדרכו אותו. יש לנו עוד מבנים כאלה פזורים בכל השטח שמעידים על זה שהאזור היה אזור חקלאי, הרבה מאוד גפנים, אזור מאוד פורה, מאוד עשיר. יש שומרות ששימשו להגנה על השדות החקלאים ולשמירה על התוצרת בעונות שהיא מבשילה, גם משודדים וגם מחיות בר כמובן, ויש שם הרבה. אנחנו רואים פה דרך עתיקה ששני הצדדים שלה נשארו, דרך חקלאית, כפרית, שבה השתמשו תושבי האתר כדי להגיע ממקום אחד למקום אחר, גם בתוך האתר וגם לצאת אל הדרכים הראשיות לכיוון קיסריה. וכמובן, אי אפשר לסיים בלי השיטפון של ינואר 2014, שהיכה לנו בכל שטח החפירה תוך כדי העבודה בשטח,
זה היה אחד הדברים המפחידים, אבל מרהיבים ביותר שהיה לנו במהלך החפירה. אפשר לראות ככה את כל המים שזורמים מהגבעות, ובתוך האתר עצמו, וזהו, זה הסיפור של חריש, ותודה על ההקשבה. אז חגית, קודם כל תודה רבה. בשמחה. אנחנו נשאל, ניתן זמן לשאלות, אז כמה שאלות שנאספו גם בצ'אט, וגם כמה שאלות, השנייה אני רוצה להוסיף, כמה שאלות שנשאלו בצ'אט, וגם אתם יכולים לשאול עכשיו בצ'אט עוד שאלות. אז שאלה ראשונה, אני לא מכיר את המושגים, אבל שואלת שמחה, האם זה יותר בית חווה כווילה או וילולה? זה בית אחוזה. בית אחוזה, יש הבדל בין בית חווה לבית אחוזה. בית חווה זה אומר שמשפחה גרעינית יושבת שם, ומאבדת את השדה החקלאי שמסביבה, עבור התצרוכת האישית שלהם. בית אחוזה אומר שיש אריסים שיושבים שם, ובעצם הם אלה שאחראים על הספקת התוצרת והמזון עבור הבעלים. ואנחנו מייחסים את זה כבית אחוזה, זאת אומרת זה בבעלות של משפחה עשירה, שיושבת אולי בקיסריה, ומי שיושב במקום הם בעצם אותם אריסים שמספקים להם את כל צורכיהם ועובדים עבורם. אז כבר שואלים שוב, האם זה דומה לבתי חווה מאירופה? תלוי איפה. זה דומה לבתי חווה באיטליה. באיטליה, מעניין. שאלה שכמובן האם אפשר לבקר היום, אז אנחנו יודעים על... בכלל, נגיד שכל ההרצאה שלך היא על שטח השכונות של העיר חריש, שנבנתה היום, כבישים ובניינים, גורדי שחקים וכן הלאה, אבל חוץ מאחד משני הבתי החווה, הוא גן רויטל. נכון, הוא כוסה. האתר כוסה כדי למנוע פגיעה ב... בממצאים. אז אני יודע שלפחות בגן רויטל מתחילים היום איזשהו פיתוח להפוך אותו לגן שאפשר מצוין. לבקר, אז אני מאמין שחלק מהממצאים שם בולטים וחלק כמובן לא. שאלה נוספת, האזור, האתרים הספציפיים האלה מופיעים במפת מדבה? לא, בכלל לא. האזור לא מופיע בכלל במפת מדבה. אוקיי, מפת מדבה היא גם מאוחרת לחורבן. נכון, היא גם מהתקופה הביזנטית, זאת אומרת אין לנו, אף אחד משני בתי החווה שחפרנו לא מגיע לתקופה הזאת. מצוין. שאלה נוספת, האם נמצאו כתובות באתר? לא, לצערי המאוד רב לא, זה היה פותר לנו הרבה מאוד בעיות, אבל לא. כמובן. כותב לנו דורון דש מצוות סקייביו, שחלק מהצילומי האוויר שלך נעזרתם נכון. בהם. נכון. נגיד גם תודה רבה לצוות. היו כמה רעיונות מעניינים למבנה המוזר, אני אנסה למצוא אותם שוב, ספרייה או חמם, קולומבריום. קולומבריום זה בטוח לא, חמם לא קיים בתקופות האלה, ספרייה נדיר. דיר מאוד, בדרך כלל לא בחוץ, אלא תמיד מקורה, כי יש, רוצים לשמור על כתבי היד, זה, זה, זה פתוח, אנשים יושבים בחוץ שם על הספצלים. אגב, סקייביו, אני התכוונתי כמובן להודות להם, אני גם רוצה להודות לשני הארכיאולוגים הנוספים שעבדו איתי, דוקטור פיטר גנדלמן ומוחמד חטר, שעשו עבודה נהדרת במהלך כל החפירה. עוד אני רץ על השאלות, אם יש לנו פה עוד משהו. כותבת שמחה שהיא רכזת הקיימות של היישוב, ותודה רבה שמחה, שהאתר השני, כלומר גן רויטל, באמת זמין בחלקו לציבור.
גינת הקלנית, הגינה נקראת, תיקרא גינת הקלנית בשכונת הפרחים של חריש. אז זה חשוב מאוד למי שהוא, חלק מהמאזינים הם תושבי חריש וחלק לא, ונשמח מאוד שתגיעו. עוד שאלות אם היו פה. האם יש משהו מעבר לתל זאבים? אז אני לא חושב שנגעת בתל זאבים, אולי מילה לא על תל זאבים. תל זאבים הוא מדרום הערב לאתר, ודי רחוק משם, הוא לא חלק מהחפירה. אוקיי, אז עם זאת אנחנו נסיים, נגיד כמובן תודה רבה רבה לחגית, גם חווינו ממצאים וסיפור של חפירה שעוד לא פורסמה, וזה מיוחד בפני עצמו, שמענו גם על החוסר ודאות שיש לפעמים לארכיאולוגים מחלק מהדברים, ואתם מוזמנים כמובן להיכנס ולהציע רעיונות, מן הסתם גם למי שלומד ארכיאולוגיה זה יותר נוגע. מי שרוצה לקבל מאיתנו פרסום ישירות למייל, מוזמן לרשום את המייל שלו עכשיו בצ'אט או בהודעה פרטית אליי, ואנחנו נשלח אליכם את הפרסומים להרצאות הבאות. חגית, הרבה אומרים לך תודה רבה על הרצאה מעניינת, אני אגיד גם, אנחנו נשאיר את המפגש פתוח לעוד מספר דקות למי שרוצה לרשום את המייל שלו, או לשאול שאלה נוספת, חגית עדיין איתנו, אז שוב, תודה רבה.